ראיון עם צביקה שנקר. הראיון מתקיים בביתו של צביקה בקיבוץ יגור. התאריך הוא 10 ביולי 2026. צביקה, בבקשה. צביקה שנקר נולד ב-1946. נולדתי בקיבוץ נגבה, לחנה ושלום שנקר, הוריי. אבא שלי היה ממייסדי קיבוץ נגבה ונלחם במלחמת העולם השנייה וקיבל צל"ש במדבר המערבי? במדבר המערבי. באיזה מסגרת אבא שלך היה בצבא? איזה מסגרת? הוא היה בצבא הבריטי והייתה יחידה של החיילים ארץ ישראלים. מה התפקיד שלו? הוא היה נהג, הם היו נהגים. היחידה הזאת של הישראלים היו נהגים ולא נתנו להם נשק מפני שהאנגלים לא רצו שהם יתחלשו, שאחר כך הם ייקחו את הנשק הזה וההגנה תיקח את הנשק הזה. אז אבל הם אספו נשק, שהם היו נהגי משאיות, הם אספו נשק מזה שהגרמנים השאירו והעבירו את זה לסליקים. לסליקים כן, בישראל. האם אבא שלך דאג למשל שחלק מהנשק יגיע לסליק ביגור? יכול להיות. לא רק של הבריטים, אלא גם של הגרמנים הם אספו נשק, כי גם פעם הגרמנים היו שם, ואחר כך ההגנה, האנגלים, והם כל הזמן, איפה שהשאירו נשק, הם לקחו אותו. אז בוא נעשה סדר. אבא שלך היה נהג על מכונית או מסעית? על מה הוא נהג? מסעית. ובאיזה אזורים הוא נהג? במדבר המערבי, בבנגזי, בלוב. ובתקופת המלחמת העולם הוא כבר היה נשוי? לא. הוא התחתן, הם התחתנו מתי שנגמרה המלחמה. אמא שלי, עבדה בתל אביב והוא הכיר אותה כי הוא עבד בנגבה. אמא נולדה בסרדניק בליטא. בסרדניק? כן, אני חושב, כן, בליטא. אבא שלי נולד בפולין, בעיר העיירה סטפני, ואמא שלי נולדה בליטא. אבא שלך הלך לצבא הבריטי מנגבה? כן, אבא שלי גויס מטעם ההגנה לצבא הבריטי. הימים ימי מלחמת העולם השנייה, ולמרות שהיישוב היהודי רצה עצמאות, היו נגד הבריטים, אבל הם הבינו שמה? הם הבינו עדיף בשלב זה? בשלב זה לא לתת להם נשק, אבל להיות בצבא הבריטי. כי זה היה האופציה... כן. כן. אוקיי, אז אבא שלך, כמה שנים הוא היה להגה בצבא הבריטי? אבא שלי גויס ב-1940. כן. שנה אחרי שפרצה מלחמת העולם השנייה. ואז גייסו לצבא הבריטי, וזה לא לצבא הבריטי, גויסו לצבא הבריטי כנהגי משאיות וכאנשי רפואה. ומה, הם העבירו תחמושת? מה? נשקים, בגלל מרגמות, מקלעים, רובים, כל מיני כאלה. ב-1945 הוא השתחרר, ואז אחר כך בעוד שנה אני נולדתי. כאשר הוא השתחרר, הוא היה חבר נגבה. חבר נגבה. כן. הוא היה חבר נגבה. אני הייתי אפילו לא שנה, חצי שנה, ואמא שלי סחבה אותו ליגור, היא לא רצתה להיות בשומר הצעיר. נגבה בשומר הצעיר, היא הייתה אחדות עבודה. היא לא רצתה, אז אמרה לו, או שאתה בא איתי עם צביקה, או שאתה לא בא איתי עם צביקה, אחד משניים, תחליט. אבל אמא שלך רצה לבוא דווקא ליגור, כי מה? היא הייתה ביגור, היא עלתה בארץ, היא עלתה לארץ יותר מוקדם, ועם שתי אחיות שלה, אחת מגבעת ברנר ואחת מגבעת חיים. הגענו ליגור, גדלתי כמו כל ילד ביגור, ואותן פעילויות שעושים לילדי הקיבוצים, ומאוד מאוד אהבתי את התקופה הזאת. שהייתי בן 9. אני זוכר את ההפגזה של איברהים אל-אוואל על נמל חיפה. שמענו, הם ירו על נמל חיפה.
ובזה זה נגמר, אני אחר כך נגמר עוד הספקנו להיכנס למקלטים. היינו, כן, ירדנו למקלטים, למקלטים העגולים. כן. כן. תיכון, תלמיד גדול לא הייתי, לא אהבתי ללמוד. אני אהבתי יותר להתעסק עם דברים טכניים. זה אחר כך הוביל אותי לחשמליה של יגור, אבל זה השלב הבא. איזה מחנך אתה זוכר? ינקלה, שחר, דינה אפרת. דינה אפרת הייתה 8 שנים איתנו, עם הכיתה שלי. דינה אפרת סת. מה? דינה אפרת סת. דינה אפרת סת, כן. איתנו, כן. מי עוד? אתה זוכר לטובה? יעקב וילנברג, המורה להתעמלות. רחל... פליטרבלום. פליטרבלום, קראנו לה אמבה. כן. ומה עוד? עברנו את זה בקלות, זאת אומרת, אבל כבר ידענו, הפעם הראשונה שנתקלנו במוות של בן קיבוץ, זה היה שדוב ילי נפטר, נהרג, בקלקיליה. ובן כיתה שלי זה אלישע, אח שלו. זהו, ואז שם למדנו להתחיל להבין את השכול שיש בכל הסיפור הזה. גיבורים, אבל נהרגים. עבדתי בתור נער בחשמליה ביגור. כן. שלימים הייתי מנהל החשמליה 40 שנה. הייתי לצבא בנובמבר 1965. גולני. אוקיי. בהתחלה עם נ"מ, הייתי בנ"מ איזה שבועיים, ואז העבירו אותנו לגולני. ואנחנו חשבנו שגולני זה, אתה יודע, לא אהבו את גולני אז. גולני היה מאוד לא רצוי. כן. אבל היה מח"ט שקראו לו שלמה אלטון, שאחר כך הוא נהרג במלחמת 6 הימים בעזה, והוא אמר שבמחזור הבא יגיעו לגולני רק בוגרי שמיניות וקיבוצניקים ומושבניקים. ואז הוא העלו את הרמה של גולני. ומאז אני גולני, אבל לא ידעתי שבתוך גולני יש גדוד של תותחנים, והגדוד הזה היה גדוד 334, שהיה תותחנים, מרגמות 120 מילימטר מתניות. המהות התפקיד היה שהיו כל הזמן תקריות לאורך גבול הצפון. שהיה עכשיו בזה תקריות שהסורים ירו עלינו, ואנחנו היינו הכי ניידים, כי היינו על מרגמות 120 על זחלמים. וכל פעם הקפיצו אותנו וניהלנו מלחמה שלמה כמעט כל יום עם הסורים שהיה שמה. ובסופו של דבר התחילה מלחמת 6 הימים, פרצה מלחמת 6 הימים. מה אני זוכר בגולני? אימון קיץ ואימון חורף, זה מה שאני זוכר כל הזמן. היינו עסוקים בהגנה נגד הסורים ברמת הגולן. הגענו על החקלאים, על הקיבוצים, על המושבים, על הכל, מראש פינה עד קיבוץ דן. מסלול, כן. במרגמות, כלי מאוד מדויק, כלי מאוד הרסני. אני הייתי מפקד צוות. איך המרגמות התניידו? הם היו על זחלמים. אוקיי. על זחלמים, זה היה גדוד מרגמות כבדות על זחלמים. הירי היה מהזחלם עצמו, זה היה היתרון שלו, היינו למשל בנופש, ואז קראו לנו ונסענו מעכו, נסענו לגבול הצפון. התחילה שם תקרית, תמיד היו שם תקריות. בצידוד רחב היה יכולים להזיז, הייתה קשת, ואיפה שלא, אנחנו פשוט זזים לזחלם. מלחמת 6 הימים... אתה בגדוד... 334. בצפון. בצפון. בעמדת המתנה, הייתה המתנה של איזה כמה שבועות. 3 שבועות. איפה ישבתם? בחורשת טל? לא, חירבת, איזה נקרא שם, משמר הירדן, למטה. משמר הירדן. ישבתם והמתנתם 3 שבועות? כן. ואז, לפני שפרצה המלחמה, הזיזו אותנו מהחירבת הזאת, ואחר כך ראינו שהכניסו לשם הסורים 200 פגזים, פצצות, אבל לא היה שם אף אחד. ואז הגענו למטעים של דן ודפנה. ומשם, עכשיו, הממשלה לא רצתה בכלל לכבוש את רמת הגולן, אבל הייתה ישיבה של אנשי רמת הגולן עם הממשלה, ואז בסופו של דבר הסכימו לכבוש את רמת הגולן. אבל שאתם יריתם מלמטה כלפי הרמה, אז זה לא היה איזו הרגשה של חוסר אונים כזה?
אתם למטה והם למעלה? הייתה, הם תצפתו עלינו כל הזמן, אבל אנחנו, ירינו גם הרבה פצצות. לא אגיד לך שלא נהרגו אצלנו, חבר'ה, מההפגזות הסורים מחדש. האנשים שהכרת? אנשים שהכרתי, שהיו איתי בטירונות. שלמה פסקל, זה מהמחזור שלי. היינו על יד חולתה, ושם היה שדה פתוח כמעט, ואין מה לעשות, ושם הם היו, היה קשר בין הצוותים. היו בין הקבצים, הקשר היה, והפיקוד היה על חוט 8, חץ 10, חוט. משם היינו בטלפונים מתקשרים ואומרים לנו, משם היינו גם מקבלים ממרכז הפיקוד, זה נקרא המפיק. היינו מקבלים מאיפה, הם מכוונים אותנו לאן. למרות הנחיתות הטופוגרפית, האם אתה יכול להגיד שאתם פגעתם במטרות? פגענו במטרות, גם הסורים, השבויים, אישרו את זה, פגענו במטרות. גם למטה בקיבוץ דפנה, שם הם פגעו. אחרי מלחמה הגענו לקונטרה. דרך אגב, והיה קטע שהיה, גם אני השתתפתי, הייתי מפקד צוות, ולא כל כך אהבתי את הקצין שלנו, אז הם העבירו אותי לזחל של הקשה, של המסון, מפקד הסוללה. אז בשלהי הקרב של תל פחר עוד השתתפתי עם הזחל שלו, אבל לא, זה לא... מה רציתי להגיד לך, זה קראו לו ניסים זעירה. הוא היה קשר, קיבל אות המופת. על זה שהוא רץ לתקן חוטים בשדה שהוא גז. הגענו לקונטרה, כבשנו את קונטרה ונכנסנו לשגרה. ואז הודיעו את השם שלי ועוד כמה שמות שאנחנו עוזבים את הגדוד ונוסעים לבה"ד 9 לקבל סוללה אחרת. של איזה כלים? מרגמות 120 מילימטר, כל הזה שלנו היינו מרגמות 120 מילימטר. באנו לבה"ד 9, הקמנו סוללה חדשה. סוללה זה 4 צוותים של 6 איש. היינו בין מקימי חטיבה 401, גדוד 195. שריון, נהפכנו לשריון. גדוד 334, נהפכנו לשריון. זה עדיין היית בשירות סדיר? כן, כן. היינו מסייעים לחרמש, שהסבו אותם לשריון, ועשו מהם חרמש, גדוד 195. יוסי פלד היה מג"ד שלי. זה היה אחרי מלחמת 6 הימים, והוסיפו, אנחנו התגייסנו, היה 2 וחודשיים, ואחר כך הוסיפו לנו 4 חודשים, נהפכנו ל2.5. בסופו של דבר, 20 יום לפני שהיינו צריכים להשתחרר בכלל, הכניסו לנו את 3 שנים, את החצי שנה שאני הייתי, והיינו, המחזור שלנו, נשאר עוד חצי שנה בתעלה. ואז התחילה מלחמת ההתשה הייתה שם. הספקת? בטח. מלחמת ההתשה, ישבנו בתעלה, בציר אסמאעיליה, קנטרה. ובמלחמת יום הכיפורים הגענו בדיוק לאותה עמדה, אבל נגיע למלחמת יום הכיפורים. האם הייתם בתקופת מלחמת ההתשה, יריתם הרבה? המון, המון. ואני רק אגיד לך שמבחינת כוחות צה"ל, אנחנו היינו בצפון התעלה, שם באזור, אם שמעת על טמפו, שם היינו במוצב 4א גם, ולמצרים היה כמה, איזה 220 כלי ארטילריה במלחמה. בצד שלנו אנחנו היינו 8 כלי ארטילריה. ככה ניהלנו מלחמה לכל אורך החזית. היה איזה אפקט לירי שלכם? היה לכם הישגים? יריתם מעבר לתעלה? ירינו, בטח ירינו לעבר התעלה. אני אספר לך על עוד מקרה שהיה בתקופת מלחמת, הטביעו את אילת. ואז קרא לי יוסי פלד, שאני הכרתי אותו מנגבה, הוא הכיר אותי מיגור, כי הוא היה בנגבה. הוא ניצול שואה. ניצול שואה. והוא קרא לי ואומר, תיקח את הצוות שלך, תמיסו פגזי תאורה, ותיסעו עם כשהייצת 3, תיסעו איתם יחד, תמיד מהזחלם, הם היו כבר על כלים אמפיביים שלקחו שלל, BTR 152. נתתי, חיפשו על החוף, נתנו פצצות תאורה.
להעיר את השטח שם, זה בצפון סיני. גרנו במחפרות כאלה שעשו לנו, זה היה בונקר כזה מצחיק. זהו, והשתחררתי מהצבא בשנת 68. חזרתי לקיבוץ, עבדתי בחשמליה. הקיבוץ תפסה אותי ביגור, ובאותו ערב קראו לי ונסענו והגענו אתה מדבר על יום שישי בערב? יום שבת בבוקר אני חושב. יום שבת בבוקר. אבל ביום שישי בערב כבר גייסו פה חבר'ה. גייסו, ואמרו לי תחכה על יד השער ויבואו לקחת אותך. חיכיתי עד שעה 11 ואף אחד לא בא לקחת אותי, ואז אני לקחתי... אבל רגע, לך קראו עוד לפני שממש התחילה המלחמה, ממש לפני שהתחילה המלחמה. ויחד עם אברהם קלוג. אברהם קלוג היה שכן שלי. הוא שואל אותי מה קורה, אז אני אומר, אני לא יודע מה קורה, אבל אני אמרתי לו שאני לא יודע מה קורה. הוא כבר כנראה כן ידע, למרות שלפי דעתי הוא לא ידע. ואז, כי אותו גייסו והוא כבר הלך. גייסו אותו בערב קודם. ערב קודם, מה שאני הייתי צריך להיות מגויס. ואני עוד אמרתי שאותי יגייסו מתי שיגייסו תזמורת צה"ל. לא תיארתם לעצמי שיהיה דבר כזה. שבת בבוקר אני עולה על טרמפים, הגעתי בטרמפים לקסטינה. הצבת החירום שלי הייתה בגדוד חרמש, גדוד שריון. שם חיכו לנו הכלים שלנו, ואנחנו ניסינו להניע אותם, הם לא הניעו כי לא היה דלק בזה, והיינו צריכים לתדלק את הזחלמים, ואחד מהפשלות שהיה שם, אבל אני הייתי מפקד צוות. נסענו, הגענו לבלוזה, שם פגשתי את יוסף גולדברגר, שהיה נהג תנובה כזה, שהיה מביא זרים, ואחר כך אנחנו התקדמנו לכיוון אותו מקום, איפה שישבנו, במלחמת ההתשה. בדיוק באותו מקום, בצומת קסטינה בקנדרה. לפי דעתי אנחנו היינו כפופים לקצין תותחנים ראשי. בלוזה נסענו על שרשראות, פרסנו לאורך את המוצבים, 4א, טמפו, ששינו את השם שלו. מהרגע שהגענו לתעלה, התמקמנו והתחלנו לראות. אתה קיבלת פקודות ממי? מפקד הסוללה שלי, בני ויינרמן קראו לו. בני ויינרמן? כן. ויריתם? בלי הכרה, אי אפשר להגיד בלי הכרה, מפני שאתה צריך קצב מסוים, כי אחרת אתה מחמם את הקנה, שאחר כך הפצצה נפה בלי... זה היה 2 בדקה. זה הרבה. זה הרבה. ירינו הרבה. כמה אנשים מונה צוות? 6. 6 איש. והאם אתה זוכר את עצמך עובד תחת לחץ? לא. פעלתם לפי הספר? פעלנו לפי הספר, כי לפי דעתי בגלל שהיה לנו כבר את 6 הימים, ועם גולני גם, אז אני כבר לא התרגשתי. מלחמת יום הכיפורים לא, הייתה סוללה שהיה עם אלי הורוביץ, שהם ירדו יותר דרומה מאיפה שאנחנו היינו, ושם נהרגו 4 אנשים. זה היו ההרוגים של הגדוד. הכרת אותם? אף אחד. זאת אומרת, אלי הורוביץ היה מפקד בגדוד שלכם? כן. אתם התפצלתם לסוללות? ברור. סוללה, ואחר כך אחרי קילומטר יכול להיות עוד סוללה. כן. כי היו שם גם תותחים הוביצרים 155, לא מתנאים אלא... דרך אגב, את הטעינה של המאה ה-20 עושים דרך הקנה בקצה? כן, אבל בניגוד למרגמה 81. זה לא אוטומטי. לא, במרגמה 81 אז אתה נכנס, ואז יש לו פין, וזה פוגע בו. ונקירה. וזה מושך חבל. פה? במאה ה-20 אתם צריכים למשוך חבל. כן. וקיבלתם פידבק אם פגעתם, אם הועלתם? באופן כללי כן, קיבלנו מידע. לעומת מה שהיה למצרים, אנחנו היינו כאפס, כלום. ספגנו הפגזות, ברור, היה לנו בונקרים, שעשינו מקשתות ויכול על זה. יש על זה שאתה רואה מוצב, יש בתמונות שמוצבים שאתה רואה שכמה ישנו שם בפנים. לא, אנחנו לא עברנו את התעלה,
נסענו לבקר אחר כך בג'בל עתקה, אבל זה משהו אחר, זה לבקר. ג'בל עתקה זה בדרום, איפה שנחתם הסכם הפסקת האש. בתקופת מלחמת שלג גויסתי מחדש, ואנחנו הגענו הייתה בעיה עם המחבלים של פת"ח שירו כל הזמן מצד דרום, הם ירו לצפון, כי היינו בדרום, הם היו בדרום ביירות. והיו צריכים גדוד ארטילריה, איך מצד צפון, מצד ישראל, ושתפציץ אותם שהם לא ידעו, כי ככה הם ידעו מאיפה זה ייפול. ככה זה כבר קיבל גם הצד השני. האונייה עצמה זו אונייה של צים, שחכרו אותה, הצבא חרה, אונייה שהייתה מובילה בימים רגילים מכוניות מאירופה, וזה שלושה גבהים, שלושה... רגע, אז בוא נגדיר, למה העלו את המרגמות המתניידות על אונייה של צים? לא, אני כבר לא מרגמות, אני כבר בתותחים רועמים. רועמים. הייתי קוטר? 155, מה? 155? כן. אוקיי, אבל למה שיעלו אותם על אונייה של צים? כי אז נחתנו, יצאנו בלילה, כיבשו את האונייה, יבדו שאף אחד לא יראה, ונסענו ביום, נסענו לכיוון קפריסין, וברגע שירדנו לכיוון קפריסין חיכינו, וכשהתחיל הלילה, אנחנו ירדנו מהאונייה, והייתה שם כל צמרת צה"ל, רפול, וכולם באו לראות את הנס הגדול הזה, איך שזה יורד, יורדים לכוחות לדרום ביירות, לצפון ביירות, סליחה. אבל רגע, האונייה של צים היא לא הייתה נחתת. לא נחתת, זה לא נחתת. אז איך הצלחתם לרדת, לחוף? מה? היא הייתה... אנחנו היינו מתנאים, אנחנו ירדנו כמו משהו מורה. לא, אבל היה לה כבש כזה? כן, שיורד לשלוש קומות. זהו, ירינו כמה פגזים, הגענו לעמדה, עשינו עמדה, על יד בקפיה, בקפיה זה הכפר של ג'ומייל, ומשם אנחנו ישבנו עד שהשתחררנו, לקח המון זמן, גם כן, המון ימים, לא זוכר כמה, אבל... שם כבר הייתי עם מ"פ מפקדה, הביאו לנו מחיל האוויר שלא ידע מהחיים שלו, מה זה, אני לא זוכר את השם שלו, הוא לא ידע מהחיים שלו, ואז עסקו אותי, הוא לא ידע אפילו איך נראה פגז מרגמה. ואז אני נפחתי למפקד מ"פ מפקדה בשביל... בלי לעבור קורס קצינים. בלי קורס קצינים, בלי שום דבר. לא רציתי ללכת לקורס קצינים בכלל. ביקשו ממני, הלכתי עם מזקי קצונה. אבל בחיל התותחנים היה תוספת יותר ארוכה של לימודים, לא רציתי. לא מצא חן בעיניי הצבא. אבל לצורך ההגדרות, אתה מחשיב את עצמך כתותחנים או גולני? אני הולך גם עם כובע יש לי כובע של תותחנים ויש לי 334 וגם כובע של גולני. מדי פעם אני מחליף. הנכד שלי דרך אגב, הוא בכיפת ברזל, גם זה יש לי... אני הייתי חשמלאי ביגור, גם עם צוות. 50 שנה עבדתי בחשמליה, מזה 30 שנה הייתי מנהל החשמליה, והבאתי את יגור למצב מקסימלי שאפשר ליגור, שלא יהיו הפסקות חשמל, והכנסנו מתח גבוה. הסמכה שלי זה קורס חשמלאי. אבל ניהלתי את החשמליה כמו שצריך לנהל את החשמליה. לא רוצה לצפוח לעצמי על הכתף, אבל יגור השתנתה, הקמנו מרכזיות מתח גבוה, הבאנו חשמל לכל המקומות, ואין הפסקות חשמל ביגור, אלא רק אם צריך לעשות זה. אתה מרגיש לבד שאין לך הפסקות חשמל. שאנחנו בין לבין, כל הזמן עשינו מילואים ביהודה ושומרון, כל הזמן זה היה התפקיד שלנו לעשות מילואים בחברון, בעזה, בכל המקומות האלה. גם בזה השתתפתי, אני כבר לא... במלחמת המפרץ הראשונה אני השתתפתי. אתה זוכר מלחמת המפרץ הראשונה? מה עשית? גייסו אותנו כהגה לתצפת מבית אורן שם, להיות לבית אורן, על כל עמק זבולון. אז הייתי מגויס גם כן, 5 מלחמות, וגם השתתפתי בפעולת תגמול בעיירת צפי שבדרום ים המלח, שהייתה מול נאות הכיכר, גם שם השתתפתי. היום אני בפנסיה, מגדל את הילדים, את הנכדים, טוב לי בחיים. נולדו לנו 7 ילדים, ואחד הראשונה, קראו לה כרמית, היא נפטרה בגיל צעיר, ב8 חודשים. בסך הכל 8 נכדים. אנחנו כמעט במשרה מלאה. הרבה עובדת בבית חולים, אז יש לה משמרות, ויניב לא כל כך יכול להגיע.
אז יש את הנכדים, אנחנו מסתדרים איתם יפה מאוד. באים אליהם, שהיה לי אוטו, באתי גם אליהם, אבל אני כבר לא נוהג, אז... אבל החיים ממשיכים. החיים כן. לא באנו אף פעם בטענות לאף אחד, לא דיברנו רעה, אנחנו אנשים שקטים. רואים אותי וחיון, בחור נחמד, ועל שפת התעלה בצד שני קונט רצו המצרית. זה במלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה. ביקור של חשובים, מנחם בגין, כולם תמיד היו מביאים אותם לצוות שלי, כי אנחנו היינו צוות מצטיין. איפה זה מצולם? בקונטרה. מה רואים פה? זה המרגמה 120 מילימטר המתנייעת שלנו שהשתמשנו בה. על זחל"ם. על זחל"ם. זה המחפור, זה רגע, עוד פעם, מה זה שם? זה היה הצוות שלי. איפה זה מצולם? בקנטרה. קנטרה. זה ככה גרנו שם. זה במלחמת ההתשה? מלחמת ההתשה, כן. טוב. 4 הימים שהייתה אז בירושלים. בירושלים, כן. רואים אותך פה? כן, אני חושב, אבל אני לא בטוח. לא חשוב. זאת תמונת השלל במלחמת 6 הימים, על יד הבית המפקדה שלהם. איזה תותח זה? זה תותח 90 מילימטר. סורי? כן. זו תמונה של הצוות שלי מלפני מלחמת 6 הימים, אולי בחודש. זה אתם תחת רשת? כן, סתם. וזה צולם בצפון? בצפון, על יד אליפלת. זאת התמונה שלי ואמירה לפני שנתחתנו. כמו כל המרואיינים, שאני מראיין לפחות, לא תמיד מראיינים טייסים ומפקדי ישראל, גם המפעילי מרגמות, גם רפואה. מה? הרפואה גם כן. כן, מה רפואה? אני אומר, צריכים להזכיר גם את הרפואה ואת כל הדברים האלה. כן. אנחנו מחפשים את הנקודות מבט, אני קורא לזה רצפת הייצור. חפ"שים. חפ"שים, בדיוק. אז אני מאוד מאוד מודה לך, תודה רבה.